עכשיו ראינו כתבה בערוץ 2? 10. 10, 10. לא משנה, שהיה שם על המנכ"לים, שהם כאילו יורדים לשטח לעובדים, והם מרוויחים פי כמה, אבל הם יורדים לשטח, להתעלם בבעיות ה... עכשיו השאלה נשאלת מה זה מעניין, נכון? אז בואו נבדוק מה זה מעניין. מה כל אחד שיגיד, בואו נדבר על זה קודם כל ברמה הכללית, ותובנות מהדבר הספציפי הזה. אני חווה תסכול מהסרט הזה, ועשה לי תסכול. כאילו, מה זה אחר כך? אוקיי, את חווה בזה סוג של צפיות. של? צפיות, כן. סתם כתבה לנגד, אפילו לא מבינה מה הם רוצו להראות פה, כאילו, בחיצוניות. אוקיי. אנשים, הם מנכ"לים, עם כוח, והם מרוויחים מים בכסף. אוקיי. למה הראת הצפיות שבעניין? בדיוק. את מבחינת, זאת אומרת... לא, הוא ירד להראות שהוא ביפי נפש, שהוא יראה לסחור בארגזים. זאת אומרת, הכתבה ניסתה לומר דבר אחד, שנייה, אבל את אומרת, היא גם אמרה עוד משהו, היא הראתה את הצביעות, שהוא כאילו יעזור לך, אבל בסוף הוא ירוויח את הכל ממך. כן, הוא ירוויח את הכל ממך, הוא בסוף יושב, יתנת לו. אוקיי, בואו נעצור פה. מה זה אומר בעצם? מה אפשר ללמוד מזה? בהנחה שמטרת הכתבה הייתה להראות לך כמה צביעות יש בעולם. כן. מה זה בעצם אומר? כמה שנצבוע בתוכי. לא, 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 שנייה, מה את יכולה ללמוד מזה לעצמך? בדרך אגב, הם לא יצבוע בתוכך, לא יתכועסת על הצביעות שלהם, זה ברור לך לגמרי, נכון? כן. לא, אתה יודע, איזה צבוע! אני לא מזהה... כי בתוכך יש משהו צבוע. זהו, אני לא מזהה את הצביעות בתוכי. אז בואי נבדוק. מה מהות הצביעות, בהנחה שמה שראינו זאת הייתה צביעות, היבט של צביעות. כן. מה מהות הצביעות של מה שראינו בכתבה? שיש לך כוח חלש וכוח חזק. עכשיו עשינו חלש מול חזק. יש לנו כוח חלש שעושה את כל העבודה, ויש כוח חזק שהוא כאילו נהנה מהפירות, כמו דיקטטורה וזה. כן. ומה שקורה, שהחזק מנצל את החלש, אבל כדי להשתיק את החלש, הוא כאילו בא ועוזר לו, ובסוף היום זה הוא זה שנהנה מזה, לא החלש. כן, בדיוק. עכשיו, בתוך כל אחד ואחד, יש כוח חלש. מי זה הכוח החלש? האדם עצמו נגיד. ומי זה הכוח החזק שלך? האגו. והאגו, כאילו ממלא לך את הרצון, ומדי פעם אפילו נותן לך, בוא, כך, מה אתה רוצה? הנה, אני אתן לך, אני אעזור לך, כאילו זה. אבל באמת, בסוף היום, אתה אוכל את החצץ, אתה בסוף ביום יום, אתה זה שצריך להתמודד עם הבעיות שהוא מייצר לך, הוא עצמו נהנה מזה שהוא מתעלל בך. כן. האגו מרוויח, נגיד לדוגמה, בוא נגדיר לצורך העניין, בוא נגדיר שאגו פירושו שימוש בשכל, נניח. אוקיי. ברגע שאתה משתמש בשכל שלך, אז מי מרוויח מזה תמיד? השכל. אפשר גם... כי הוא חי. אפשר גם להגיד שהאגו זה הרצונות? כן, אבל אני רוצה שנעשה את זה יותר מוגדר. נגיד הרצונות, אבל בוא נעשה שנייה לשכל. יש מנגנון שקוראים לו שכל, יש מנגנון שקוראים לו רצון. כשהוא פועל, מי מרוויח מזה ב-100%? הוא. כי הוא חי, כי הוא פועל, הוא בועט, יודעים שהוא קיים, וזהו, אתה יודע שאתה קיים, הידיעה שאתה קיים, מרוויחה. אוקיי. אבל מי מפסיד? הריקושטים שאתה מקבל מזה בסוף, כי בסוף הוא לוקח את המשכורת ואתה עובד בשבילו. זאת אומרת, חלק בתוכך מאוד שמח, כי אתה ממלא את הרצון, כי השכל כל הזמן פועל. אבל העובדים בסוף, אלה שצריכים למלא את רצון השכל, הם בסוף אוכלים חצץ כאילו, ועכשיו הוא עושה כאילו הוא משתתף איתך, אומר לך, לא, אני אעזור לך. נגיד שהשכל אומר לך, תעשה משהו, אז אתה אומר, אין בעיה, ואז אתה אומר, קשה לי, קשה לי, אז השכל אומר, אין בעיה, אני אעזור לך לפתור את הבעיה. אני אעזור לך לפתור את הבעיה, בסוף אתה לא עובד בשבילו. הוא לא עוזר לך בשבילך, הוא עוזר לך בשבילו. אבל יש פה הטעיה, יש פה, נכון, כי בסוף זה לא בשבילך, אתה בסוף עובד בשבילו, עכשיו לא צורך את הגלגל. ואף על פי כן, בוא נסתכל על זה עכשיו מהכיוון ההפוך. ברגע שהוא יורד אליהם, זה גם גורם לכך שהוא יכיר יותר טוב את הבעיות שלהם, ואז יכול להיות שהוא גם יתשפר אותם. יכול להיות, בעיקרון. אה, אוקיי. בדוגמה. אבל עדיין זה בשבילו. לא, לא, עדיין נשאר. זה כן יכול להיות, כי תגידו איתו. עכשיו, אמר, המשכורת שלהם מצוינת, אנחנו נותנים להם הכי הרבה, יותר מכל רשת. נכון, שימי לב, נכון. אבל הוא הרגיש שהוא צריך להתנצל. גונן. כן, זאת אומרת, שלא יצטרך שמחר יעשו הפגנה להעלות את השכר, הוא לפחות מבין מה רוצים ממנו, כי הוא עבד שם. זאת אומרת, ברגע שהשכל שלך מתבונן למה שקורה לך, אז אם אחר הרצונות שלך יגידו, תקשיב, לא מתאים לנו השכל הזה, לפחות השכל יבין על מה מדברים. כי אתה מחובר לעצמך. ונגיד, ואז הוא יהיה יותר מניפולטיבי, כי אז הוא ייתן לך כי מה הוא אמר לך? שימו לב מה השכל שם בכתבה. הוא אמר אנחנו בשוק תחרותי. מה המשמעות של שוק תחרותי? המשמעות היא אם אנחנו נעלה, אין לי בעיה, אני מוכן לעלות להם את המשכורת, כמה אתה רוצה שעבריך? 10,000, 10,000, 100,000, 100,000, אבל מה הבעיה? עכשיו זה לא יכול יותר לתת להם משכורת.
אם אני אעלה להם את המשכורת, אני אפסיד בתחרות, ואז אני לא יכול בכלל לתת להם משכורת. מה הוא בעצם אמר? אני קודם כל דואג לאינטרס שלי. אבל היה שם... כי הם מבחינתם, תן לי משכורת של 100,000, תפטר אותי. אחרי 3 ימים, סגור את החברה, תפטר אותי. אז מה עושים את... רגע, קודם כל תביני, זאת אומרת, השכל אומר, אם אני אתן לך את כל כולי למענך, בסוף נוכל לעשות לי כיבוי. בסוף מה? השכל אומר, אם אני בבת אחת אגלה לך את הכל, בסוף לא תשתמש יותר בי. לדוגמה. אבל עוד פעם, מה זה נובע? מהקונפליקט, שהוא לא מבין שאפשר גם וגם, אפשר גם שכל. אם כולם יהיו בסדר, אז עדיין נמשיכו, יוכלו להיות באינטראקציה. אתה לא חייב שמשהו חשבון משהו. כאילו, השכל של הבן אדם אומר, כל פעם שתהיה לו בעיה, אני אגלה לו עוד קצת שכל, אני אעלה לו את המשכורת. מה, בעיה שחרה לך? אין בעיה, אני אתן לך עוד איזה חשיבה, עוד חשיבה. אבל כל פעם רק כמה שאתה צריך. תעשה הפגנה, אין בעיה, אני אתן לך עוד קצת. אבל למה לא בבת אחת אני אתן לך הכל? כי אם בבת אחת אני אתן לך את כל השכל, אז תהיה פטור מהשכל, אז אתה תהיה המנכ"ל, אז אתה כבר לא צריך אותי. ולמה? כי זה שוק תחרותי. מה זאת אומרת שוק תחרותי? אם המנכ"ל היה יודע שלא משנה כמה כסף תיתן לעובדים, תמיד יהיה לך פרנסה, אז אין בעיה, בוא קח כסף. הוא אומר, לא, אבל אם אני אתן להם כסף, זה יהיה על חשבון הפרנסה שלי, או שלהם נניח. מה זאת אומרת באנלוגיה? ולכן אני לא יכול לתת להם, אני צריך לצמצם. מה זאת אומרת באנלוגיה? השכל אומר, אם אני אגלה לבן אדם, לרצונות שלו, את כל השכל שיש, לא תהיה לי קיום, כי הוא בסוף יגיע לאין שכל. אז אין קיום, אני בתחרות עם האין שכל. יש את מה שיש מעל השכל, ויש את מה שיש מתחת, יש תחרות ביניהם. אז השכל אומר, אם אני אגלה את כל השכל, אז הוא תמיד יהיה בלמעלה, מה איתי? אבל זה לא נכון, אני אומר, תעשה שלום. אתה יכול גם להיות בשכל, גם להיות באגו, גם להיות ברצון, וגם להיות בהפוך שלו. זה לא אחד על חשבון השני, זה אפשר גם וגם. זה... מי הסכים לזה? מי צריך פה לעשות את המסע המתן? זה לא עניין של מסע המתן, זה עניין של הבנה. מי צריך להבין? השכל צריך להבין את זה? כן. המנכ״ל כאילו צריך להבין את זה. כן, אלא מה? שפה הוא לא יכול להבין את זה כי הוא חי בעולם מוגבל, שבו יש צמצומים, יש מערכת חוקים שזה מוגבל. אבל בעולם הפנימי שלך אתה לא מוגבל, יש לך יכולות בלתי מוגבלות, ואתה יכול להגיע למצב שגם תיתן לעובדים את המשכורת, שהם גם תמיד יהיו מרוצים, ואף על פי כן הרצון להמשיך להתקיים. כי הרצון אומר, המנכ״ל אומר, אם אני אתן להם את הכסף, דרך אגב, מה היה? פעם, כשרצו שעובד יעבוד יותר, נתנו לו פחות כסף. בעיקרון, כדי לתמרץ מישהו לעבוד יותר, פעם כדי לתמרץ מישהו לעבוד עוד שעות, הוא נותנים לו פחות כסף. למה? כי ידעו שאם יתנו לו יותר כסף, הוא לא יעבוד, יגיד יש לי את הכסף, למה שאני אעבוד? אבל היום זה הפוך. אתה אומר, אם יתנו לו פחות כסף, הוא לא יעבוד הרבה שעות, אני אתן לו יותר כדי שעבוד יותר שעות. היום זה הפוך. עכשיו, מה זה טוב? זה היה הראשון? פעם, לפני הרבה, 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 הרבה שעות. כן, כן. כי אם, נגיד, בן אדם אומר, אני צריך 10,000 שקל. אם אתה נותן את זה בשעה, הוא מפסיק לעבוד. כי הוא רצה לעשות דברים אחרים יותר מאשר להיות בתחרות של הכסף. עכשיו זה יתהפך, עכשיו אתה אומר, לא, אם אני אתן לו קצת הוא לא יעבוד, אם אני אתן לו 10,000 אז הוא כמו משוגע, למרות שהוא לא צריך יותר, הוא צריך את 10,000, אם אני אתן לו את זה בשעה, אז הוא יעבוד 1,000 שעה, הוא יעבוד כל השנה, רצוף, בלי לישון. אבל למה, אני אחרי רצית 10,000, למה אתה בטח, הוא לא, אני רוצה שלי עוד. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר, אם המנכ״ל, לדוגמה, ייקח את כל הכסף ויחלק אותו לעובדים, מה יקרה לעובדים? העובדים לא יעבדו יותר, אנחנו לא צריכים לעבוד. זאת אומרת, הוא מבחינתו, אם הוא יעלה להם את המשכורות, אז הם יצטרכו פחות לעבוד, אז יהיה לו פחות כוח אדם, נגיד, לעבוד בקופה, הוא גם שילם יותר, והם גם לא רוצים לעבוד, כי הוא אומר, יש לי מספיק כסף, אני רוצה לצאת לחופשה היום. המפעל יתחסל. אני לא צריך את הכסף שלך, יש לי כבר כסף, לכן הוא לא יכול לתת להם כסף, בפרט שהעבודה קשה. עכשיו, אז הוא אומר, לא, אני נותן להם פחות כדי שיצטרכו לעבוד. עכשיו, איפה זה על הבן אדם? השכל עצמו, הרצון עצמו אומר, אם אני תמיד אביא לבן אדם את כל מה שהוא רוצה, אז יותר לא יצא. אז הוא לא צריך אותי. אני הרצון מניע תהליכים. אבל אם אני אתן לו תמיד את מה שהוא רוצה, אז יותר לא יהיה קיום לי כרצון. לאגו אין יותר קיום. אז הוא לא צריך יותר אגו, לא צריך יותר זה, לא צריך יותר... זה למה? כי יש לבן אדם הכל. ולכן אני תמיד אתן לו פחות ממה שהוא רוצה, כדי שהוא תמיד ישאף לעוד. ולכן הבן אדם העובד תמיד מדוכא. והוא תמיד... עכשיו, אלא מה? שגם הבוס סובל מזה שהעובד מרוויח פחות. למה? כי מה קורה לעובד שמרוויח פחות? הוא מקטר לבוס. עכשיו, יש לך אשר. זאת אומרת, הבן אדם מצד אחד הרצון שמח שאין לך את כל מה שאתה רוצה. הוא ממשיך להיות קיים, אבל מצד שני הוא גם חוטף כל הזמן צעקות. למה הרצון שלי לא מלא? למה הרצון שלי לא מלא? למה אני לא רוצה מספיק? אבל מה אני אומר? אני אומר שיש פתרון.
הפתרון הוא על ידי ההבנה שאפשר גם וגם. אתה גם יכול שיהיה לך הכל וגם לרצות תוך כדי. אם אדם היה מבין את זה, ואם תבין את המציאות, יהיה לך גם וגם, ואז כולם, אתה גם יכול להמשיך לרצות, וגם אתה יכול להיות במילואים. בנו, זה דוגמה ספציפית. עכשיו בואו נמשיך לדבר על הכתבה. עכשיו בואו נמשיך לדבר על הכתבה ועל היבטים אחרים. אני רוצה להראות את ההיבט שלי באמת. מה שראיתי, בהתחלה ראיתי באמת את ה... נגיד את העובד הפשוט, שהוא כביכול, כמו כל עובד, הוא סובב לעבודה שלו. עזרתי לעצמי, למה הוא סובב? כי הוא חווה איזה צמצום. אבל שהמנכ״ל פתאום בא ועושה את זה. וזה סרט מאוד יפה, נכון? עכשיו המנכ״ל שהוא בא ועושה את זה, גם הוא נגיד שפתאום עצוב לו שהוא שומע מישהו, הוא גם יכול להיות מעצב, כי הוא אומר, אני לא מוגבל, אני בוחר להיות מוגבל. כן. זה היה באמת דבר פלא. סרט מאוד יפה, כי הוא אמר, הוא התבונן איך המנכ״ל שעובד בתור עובד, איך הוא חווה את הצמצום של העובד הרגיל. כי העובד ביום יום אומר, אני חייב לעבוד. אין לי את הכסף, אם אני לא אעבוד לאין למה לאכול. הוא אומר, לא, אני בוחר לעבוד, אני עבד, אבל אני עבד במקום של מלך. אני רוצה את הצמצום, הבנתם איזה יופי? איזה שכל יפה יש פה? שהוא חווה, שהוא בוחר את חוות הצמצום שלו. נכון שעכשיו אני צריך להרים את הארגז, אבל הוא יודע שמתי שהוא רוצה, הוא יכול לזרוק את זה. זה החוכמה של דוגמה אישית. זה יפה, זה הקטע של האלוהים, הקטע של האלוהים, שאתה צריך להיות בחוויה כזאת, שאתה המנכ״ל שלו. אורן דיבר ולא הבנתי, ואתה מבין אותו, זה מדהים. יפה. הלאה, עוד תובנות. ואגב, זה דוגמה אישית. לא משנה, אחר כך. כי הוא דיבר, הוא דיבר בקוד מסוים, ואני הסברתי את הקוד, זה הכל. הסברת יפה. אוקיי. זאת אומרת שמה שאמרתי לך, אתה צריך להגיע למצב שאתה תחווה, שאתה בוחר את הנפרדות הזאת, אתה בוחר את זה שרע לך. זה הכל מתוך בחירה. וגם אם רע לך, זה אתה בוחר את זה שרע לך. אתה יודע שאם לא בא לך, אתה עושה כיבוי, אומר, עזבו. למרות שפה זה לא דוגמה מושלמת, למה? כי גם המנכ״ל יודע שמצד שני יש גם צד הפוך. כי המנכ״ל, מה אמר? אמר, אני מבין את העובדים, למה הם מוטרדים מהלקוחות? אמר, לפעמים רואים את זה על הפנים של העובדים. אבל בתכלס, המנכ״ל הרבה יותר מוטרד מבעיות של הלקוחות מאשר העובדים. כי העובד מבחינתו הכללות הוא 1,000 לקוחות. מה אכפת לו, זו חברה שלו? הוא בכל מקרה מקבל את המשכורת. מקסימום, מנכ״ל עובד. מה הבעיה של המנכ״ל? למרות שבסוף זה גם בעיה של העובד. אבל המנכ״ל מרגיש יותר שזה שלו. הוא לא יכול להגיד, טוב, מה אכפת לי? זה שלו. זה לא באמת, לא באמת שזה שלו. אבל הוא יותר מוטרד מבעיות הקטנות. אבל יש לו גם ריבוי משאבים מצד שלי, אז פחות אחד. אבל בוא ננסה להבין את השכל להפוך. זאת אומרת, שימו לב, זאת אומרת, מה היה לנו קודם? היה לנו שכל שאומר, בגלל שאתה מלך שבוחר להיות עבד, אז לא אכפת לך שאתה עבד, אבל מצד שני, כשאתה, אתה בעצם, מה אמרנו עכשיו? אמרנו שכל הפוך. בגלל שאתה מלך, אתה עבד.